דודי, ברור בי. תעשה לי אחת לפייסבוק. זה סרט, זה סרט. זה סרט, נהדר. חביבי, הסינגל לא מסוכן. זה סרט, סרט. בערוץ אחד? כן. לא, הפעם בערוץ 2. ברגמן? אני אשלח את זה לברגמן ו... שיערוך את זה. כן, אבל ב-HD. שאול! אל תפריע לי. אל תסתכל עליי, למה? אל תסתכל על התהום. בלי אחריות, אה? אל תסתכל עליי. אין לי שיווי משקל פה בגלל. בטח. איתן, חייך, אכלת אותה. גילמת ויקטור? כן, זה סרט. שבתאי, מה נשמע? סל שלום, מפתחות. המצלמנת? סל שלום, מפתחות בפנים. אתה מצלמנת? יפה, יפה. עכשיו על פי התאור. בונה, שלא תיפול לי, לא יהיה לי איך לחזור הביתה. עכשיו על פי התאור. שלא תיפול לי, לא יהיה לי איך לחזור הביתה. תביא את המפתחות של האוטו לפחות. אנחנו נמצאים בסינגל ביטרונות תורחמה. הלו, הלו, אני כאן. דני, אהלן. אוי, כמעט נפלתי לבד. לא, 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 שלא תעשה את זה. לפחות בלי תמונה. ביי.